אז ערב טוב לכולם ולכולן. אני מניחה שחלקכם מכירים אותי, כי אני חושבת שזה כבר המפגש הרביעי או החמישי שאני עושה בתודעה בריאה. לטובת אלו שטרם יצא להם לפגוש אותי, אני תכף אציג את עצמי. אבל קודם כל באמת להגיד תודה רבה לתודעה בריאה שהם מזמינים אותי, תודה ליפעת שנמצאת פה גם היא בהתנדבות וככה עוזרת לתפעל את כל המפגש הזה, וגם זה שהצליחה להגיד את השם משפחה שלי נכון, שזה הישג לא פשוט, בדרך כלל מתאמנים על זה. אז באמת אני רק אגיד שהמפגש מוקלט לטובת אנשים שלא יכולים להצטרף אלינו לשידור החי, אבל תכף אני אעבור למצב של שיתוף מצגת, ואז במילא רואים רק אותי ואת המצגת ולא רואים אתכם. מי שבכל זה מפריע לו ולא רוצה שיראו אותו, אז אתם יכולים לחבות את המצלמות, אני לא נעלבת. המפגש אמור להיות בערך שעה, בהנחה שאני אצליח להתאפק ולא לדבר יותר מדי, ואני מאוד מאוד משתדלת ככה לסיים אחרי 50 דקות, ולהשאיר בסוף באמת 10 דקות להתייחסות לשאלות שלכם. מכיוון שאתם מושתקים כדי שלא יהיו כל מיני רעשי רקע, אז אני מזמינה אתכם להשתמש בצ'אט, ואם יש לכם שאלות תוך כדי הרצאה או בסוף, אז אפשר לכתוב אותן בצ'אט, ושוב, אני לא יודעת אם אני אספיק להתייחס להכל, זה תלוי כמה שאלות, אבל אני בהחלט אשתדל להתייחס לדברים שאתם כותבים. וזהו, אז עכשיו אני משתפת אתכם עוד רגע את המסך שלי. עכשיו אתם אמורים לראות את המצגת, ובעצם הנושא של המפגש היום, הנושא של ההרצאה היום, הוא מוח בריא בגוף בריא, על החשיבות של הגוף לתהליכים מוחיים. אבל לפני זה, כמו שאמרתי, אני רוצה לספר לכם ממש בכמה מילים על עצמי, שוב, לטובת אלה שעוד לא פגשו אותי, ואני אעשה את זה קצר, לטובת אלה שכבר מכירים אותי וכבר נמאס להם לשמוע את הנאום הזה שאני נותנת בתחילת כל הרצאה. אז אני עובדת במרכז הבינתחומי בהרצליה, במרכז לחקר מוח שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה. מי שהקימה ומנהלת את המרכז הזה היא חוקרת מוח בשם דוקטור נאוה לויט בינון, שמעבר לזה שהיא חוקרת מוח, גם דמות מובילה בארץ בתחום המיינדפולנס בכלל, והמיינדפולנס בחינוך בפרט. והמרכז שלנו עושה שלושה דברים. הדבר הראשון זה מחקרי מוח, יש לנו מעבדה, מגיעים אלינו אנשים, מתחברים לכל מיני חיישנים ואלקטרודות ומכשירים, ומאפשרים לנו להציץ לתוך המוח שלהם ולתוך הגוף שלהם, בשעה שהם עושים כל מיני מטלות. ואנחנו בעצם שואלים שאלות שקשורות לרווחה נפשית, ל-well-being, שאלות לגבי מהם ההרגלים שאנחנו יכולים לסגל לעצמנו בשביל לשמור על המוח שלנו בריא, ועל התודעה שלנו בריאה, ועל הנפש שלנו בריאה, וכמובן שתרגולי המיינדפולנס נכנסים מאוד חזק לתוך העולם הזה, אנחנו קצת נדבר על זה אפילו היום. הדבר השני שאנחנו עושים זה פעילות חינוכית, כי אנחנו חושבים שלחקר מוח יש הרבה מאוד דברים שהוא יכול לתרום לחברה. אנחנו עובדים בתוך בתי ספר בארץ, יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובמסגרת התוכנית הזאת אנחנו בעצם מטמיעים תכנים של מיינדפולנס וחקר מוח ולמידה חברתית רגשית בבתי ספר של מערכת החינוך בכל הארץ. ואנחנו גם עושים הפצת ידע לקהל הרחב במסגרת הרצאות וקורסים וכולי. בסוף, בשקף האחרון, יהיו לכם לינקים גם לאתר שלנו, גם לעמוד הפייסבוק שלנו וגם לערוץ היוטיוב שלנו, ושם אתם תוכלו למצוא את כל התכנים שאנחנו מפיקים בעברית, בשפה מונגשת, כמובן הכניסה היא בחינם, ואתם תמצאו שם המון המון חומרים שיהיו מאוד מאוד דומים להרצאה שתהיה היום, אז בהנחה, ואני מאוד מקווה שיהיה לכם מעניין, אז אני באמת מזמינה אתכם לעקוב אחרינו וליהנות מכל מה שיש לנו להציע. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים להתחיל, ואמרנו שאנחנו הולכים לדבר על הקשרים בין הגוף למוח, ואנחנו נתחיל בטיול להיסטוריה, נלך אי שם, לסוף המאה ה-19, ואני רוצה לספר לכם על איזשהו ניסוי או סדרה של ניסויים שבמובן מסוים יצרו איזושהי תפיסה מוטעת ולא נכונה לגבי הקשרים בין המוח לגוף. יש קצת ויכוח על מי עשה את הניסויים האלה.
חוקר בשם פול ארליך, שאתם רואים אותו פה, הוא כנראה היה מהראשונים, אבל היו עוד אנשים שחזרו על הניסויים האלה, אז ככה אני רק נותנת קרדיט לכל מי שמגיע, הוא נחשב בעצם לחלוץ בתחום הזה. ומה עשה פול ארליך וחוקרים אחרים? הוא עשה בעצם ניסוי בשני שלבים. בשלב הראשון, הוא לקח עובר, עובר של קוויה, קוויה זה שרקן או חזיר ים, הוא לקח בעצם עובר של קוויה במהלך ההתפתחות העוברית שלו, והוא הזריק למערכת הדם הכללית שלו מין צבע כחול, בסדר? ממש דרך הווריד, המתין מספר ימים, ובדק לאן הצבע הכחול הזה התפשט, ומה שהוא גילה, כמו שאתם רואים פה בציור, שהצבע הכחול שהוזרק לווריד של אותו עובר של קוויה, התפשט בעצם לכל הגוף, חוץ משני אזורים, המוח וחוט השדרה. זאת אומרת, כל הגוף, הפרים של הגוף נצבעו בכחול, המוח וחוט השדרה נשארו נקיים. לאחר מכן הוא עשה את החלק השני של הניסוי, הפעם הוא לקח עובר של חזיר, ולקח שוב פעם את אותו חומר צבע כחול, ולפעם הוא הזריק אותו ישירות לתוך המוח, המתין מספר ימים, ובדק לאן הצבע התפשט, ומה שהוא גילה זה שאותו צבע כחול התפשט ברחבי המוח וברחבי חוט השדרה, אבל לא הגיע לאף איבר אחר בגוף. ומה שהניסוי הזה בעצם בא להמחיש, זה שיש איזשהו מנגנון שנקרא מחסום הדם מוח, או באנגלית הוא נקרא Blood Brain Barrier, BBB, והמחסום הזה זה בעצם איזשהו סוג של מנגנון, שהתפקיד שלו זה לוודא שחומרים מתוך הגוף לא יוכלו להיכנס לתוך המוח באופן חופשי. זאת אומרת, יש שם איזשהו מנגנון פיזי שמשמש כמו מין שומר סף, שהמטרה שלו כאמור זה לעשות בקרה מאוד מאוד משמעותית על איזה חומרים מהגוף מצליחים להיכנס למוח. היום אנחנו מבינים שהמחסום הזה בעצם נובע מהמבנה של כלי הדם שנכנסים למוח, בסדר? אני רק אגיד, לא ליבה, להתחלה היא קצת ביולוגית, אבל זה רק בשביל לתת לכם קצת את ההיסטוריה של המחשבה שלנו לגבי הגוף והמוח ואיך הם מתקשרים, בסדר? אז טיפה ביולוגיה בהתחלה, ואחרי זה, אחרי זה יהיה יותר ידידותי למשתמש. אז אנחנו יודעים היום שמחסום הדם מוח נובע בעצם מהמבנה של כלי הדם שנכנסים לתוך המוח. אם תחשבו על זה, מה זה מערכת כלי דם? מערכת כלי דם זה בעצם מערכת של צינורות שפרוסה ברחבי הגוף שלנו וגם בתוך המוח, והתפקיד שלה זה להעביר חומרים ממקום למקום. עכשיו, בגוף, כלי הדם שלנו דולפים, יש בהם חורים די גדולים, וזה מאפשר לחומרים לצאת ממחזור הדם, להיכנס למחזור הדם ולהתפשט בכל האיברים בגוף, וזה בסדר גמור. כאשר כלי הדם נכנסים לתוך המוח, הם בעצם נעטפים על ידי תאים מיוחדים, אז פה בתמונה אנחנו רואים את כלי הדם, ואנחנו רואים שכלי הדם הזה עטוף ממש בשתי שכבות של תאים, ככה שהצינור, כלי דם שנכנס לתוך המוח, הוא כבר הרבה פחות מחורר והרבה פחות דולף. והיכולת של חומרים להיכנס ולצאת מכלי הדם בתוך המוח היא הרבה הרבה יותר קטנה לעומת הגוף, וזה מה שנקרא מחסום הדם מוח. עכשיו, אנחנו, כמו שאמרתי, מכירים את מחסום הדם מוח הזה כבר הרבה מאוד שנים, שוב, יש שם מסוף המאה ה-19. וכמו שאמרתי, הניסויים האלה והגילוי הזה של מחסום הדם מוח יצר איזושהי תפיסה לא נכונה לגבי הקשרים בין המוח לגוף, כי הייתה איזושהי הנחה שהמחסום הזה הוא כמעט הרמטי. זאת אומרת, כמעט שום דבר מהגוף לא יכול להיכנס לתוך המוח, ולכן הייתה איזושהי נטייה לחשוב שהגוף והמוח במובן מסוים הם מופרדים אחד מהשני, מנותקים אחד מהשני, כאשר המוח יכול להשפיע על הגוף, בוודאי, זה התפקיד שלו, אבל הגוף לא יכול להשפיע על המוח, כי הוא פשוט לא יכול לשלוח שום חומרים לשם בפנים. אז במשך הרבה שנים זאת הייתה התפיסה, ולאט לאט, כשחקר המוח ככה נכנס לעידן המודרני שלו ב-30 שנים האחרונות, התחילו לעלות כל מיני סימני שאלה לגבי התפיסה הזאת של ההפרדה ההרמטית בין המוח לגוף, כי התחילו להצטבר יותר ויותר מחקרים שהראו שכנראה המחסום הזה הוא לא עד כדי כך הרמטי, ושיש לגוף כל מיני דרכים
שדרכם הוא מצליח לשלוח חומרים לתוך המוח ולהשפיע עליו בצורה מאוד משמעותית. ובעצם בשנת 2015, שזה סך הכל לפני 5 שנים, הדוגמה הזאת שהמוח והגוף מנותקים הרמטית אחד מהשני, התנפצה לרסיסים, כשבעצם יצא מחקר מאוד מעניין, מחקר שעסק במערכת החיסון, והמחקר הזה הראה שמערכת החיסון יש לה ממש צינורות מיוחדים שנכנסים לתוך המוח באופן ישיר, בעוד שפעם חשבו שהדבר הזה הוא לא קיים. אם תסתכלו פה בצד שמאל על הציור הזה, אז פעם אם הייתי מבקשת ממישהו לצייר את אותם צינורות של מערכת החיסון, זה מה שנקרא צינורות הלימפה, ששם מסתובבים כל הפקטורים של מערכת החיסון, אז אתם רואים פה איך שפעם היה נהוג לחשוב על זה, הנה צינורות הלימפה, מפוזרים בכל הגוף, ככה מערכת החיסון שלנו מגיעה לכל מקום, אבל הם נעצרים בכניסה למוח. והמחקר הזה משנת 2015 הראה שזה לא נכון, והחוקרים שם גילו מערכת שלמה של כלי לימפה שחודרים ישירות לתוך המוח, כמו שאתם רואים פה. הם עשו את זה בהתחלה בעכברים, אחר כך עשו את זה גם באדם. התמונה שאתם רואים פה מימין זה מוח של עכבר, והדברים האלה שצבועים באדום, אלה בעצם כלי הלימפה של מערכת החיסון שנכנסים לתוך המוח. אז בעצם בזכות המחקר הזה ועוד הרבה מחקרים שיצאו בעשורים האחרונים, אנחנו מבינים שההנחה הזאת שהמוח והגוף מנותקים, שיש ביניהם הפרדה הרמטית, זה היה לא נכון, זה הייתה איזה סוג של אשליה, ובאמת הפרדיגמה השתנתה. זאת אומרת, כמו שאמרתי, אם פעם הנחנו שהמוח שולט בגוף, המוח שולח מסרים לגוף, המוח מנהל את הגוף, אבל הקשר הזה הוא חד-כיווני, הגוף לא יכול להשפיע על המוח כמעט בשום צורה. היום אנחנו מבינים שזאת התמונה הנכונה. כשם שהמוח משפיע על הגוף, שולח לו מסרים, מנהל אותו ומפעיל אותו, ככה גם הגוף יש לו המון המון דרכים להחזיר מידע חזרה לתוך המוח ולהשפיע על המוח בדרכים מאוד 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 מהותיות. והיום אני אנסה ככה לדבר על חלק מהדרכים האלה, ממש על קצה המזלג, תת לכם איזושהי טעימה. אז היום אנחנו בעצם מדברים על גישה שנקראת The Embodied Brain. עכשיו, לצערי, יש מילים באנגלית שכמעט בלתי אפשרי לתרגם אותם לעברית. אז המילה Embodied זה מילה שמאוד קשה לתרגם אותה לעברית. אני קוראת לגישה הזאת גישת המוח הגופני, או המוח שיש לו גוף, אוקיי? אבל עדיף Embodied Brain, זה נשמע יותר טוב. ומה שהגישה הזאת בעצם אומרת, יש לה איזושהי הנחת יסוד מאוד חשובה, והנחת היסוד הזאת אומרת, הגוף שלנו הוא משהו מאוד אקטיבי, הוא משהו שמעצב באופן אקטיבי את האופן שבו אנחנו תופסים את העולם שמסביבנו ואת עצמנו כבני אדם. הוא מאוד משפיע על האופן שבו אנחנו לומדים, רוכשים ידע על העולם שסביבנו ועל עצמנו כבני אדם. הוא מאוד משפיע על האופן שבו אנחנו חווים את העולם ואת עצמנו כבני אדם, והוא מאוד משפיע על האופן שבו אנחנו מבינים את העולם ואת עצמנו. וכשאני אומרת עולם, זה לא רק העולם החושי שבחוץ, אלא העולם זה גם העולם החברתי, זה גם אנשים אחרים, אנחנו נדבר על זה, בסדר? אז עצם העובדה שיש לי גוף, בעצם העובדה שהגוף הזה כל הזמן מדבר עם המוח, כל הזמן יש שם מערכת דו-כיוונית של החלפת מסרים, זה משהו שממש מעצב אותי ברמה הכי עמוקה, ברמה התפיסתית והפסיכולוגית והקוגנטיבית והתודעתית. וזה בעצם אומר שאם אנחנו רוצים להבין איך המוח עובד, אנחנו לא יכולים לחקור את המוח, אתם יודעים, כאילו מהצוואר ומעלה. פעם חוקרי מוח, כשהם היו רואים בן אדם, הם היו רואים אותו מהצוואר ומעלה, כל מה שמהצוואר ומעלה לא היה מעניין אותם. אנחנו מבינים שעל מנת להבין איך המוח עובד, ובעצם על מנת להבין איך אנחנו עובדים כבני אדם, כן, מה מפעיל אותנו ומה מנהל אותנו, חייבים להבין את הקשרים ההדדיים האלה בין המוח לגוף, ולשמחתי בשנים האחרונות מאוד, מאוד התקדמנו בתחום הזה. אז אני אציג לכם כמה מערכות גופניות שנמצאות באמת באינטראקציה ישירה עם המוח, ועל חלק מהן אנחנו נדבר ונראה את החשיבות של זה לתפקוד הפסיכולוגי שלנו. אז בראש ובראשונה, המערכת האנדוקרינית שלנו, המערכת ההורמונלית, המערכת ההורמונלית בעצם מורכבת מהמון המון בלוטות שמפוזרות ברחבי הגוף.
מפרישות סוגים שונים של הורמונים, ומסתבר, אנחנו כבר יודעים את זה די הרבה שנים, שההורמונים האלה לא נשארים רק ברמת הגוף, אלא ההורמונים האלה אחרי שהם מופרשים לתוך מחזור הדם, יכולים לחדור לתוך המוח. יש שם הורמונים שמחסום הדם מוח בכלל לא עוצר אותם, הם עוברים אותו חופשי, וההורמונים האלה ברגע שהם נכנסים למוח, משפיעים עלינו בדרכים מאוד מאוד עמוקות. אני אתן לכם שתי דוגמאות קטנות, הורמונים שאתם מכירים כי הם די מפורסמים. ההורמון הראשון, הורמון שנקרא קורטיזול, שזה בעצם הורמון הלחץ העיקרי שמופרש אצלנו במצבים של מצוקה, במצבים של סטרס. התפקיד של קורטיזול כשהוא מופרש בגוף זה להכין את הגוף להתמודדות עם סכנה, אבל קורטיזול מאוד בקלות גם חודר למוח, והוא למעשה אחד ההורמונים העיקריים שמשפיעים על תפקוד המוח, וכשקורטיזול נכנס למוח, הוא משפיע עלינו ברמה הרגשית וברמה הקוגנטיבית, וברמה החברתית, יש לו הרבה השפעות טובות על המוח, יש לו גם הרבה השפעות לא טובות על המוח, אבל בהחלט עושה שם השפעה מאוד, מאוד משמעותית. וההורמון השני שרציתי להזכיר, הורמון שנקרא אוקסיטוצין, זה בעצם הורמון שמופרש מהמוח אל הגוף, יש לו המון המון תפקידים, למשל כשנשים מניקות, אוקסיטוצין הוא הורמון שתורם ל... יצירה והפרשה של חלב, אבל אוקסיטוצין גם משתחרר בתוך המוח וגם חודר למוח מהגוף, וכשאוקסיטוצין מפעיל אזורים שונים במוח, הוא יוצר אצלנו את מה שאנחנו קוראים לו בונדינג, או התקשרות, או מערכות יחסים אינטימיות, והוא מאפשר לנו בעצם לפתח מערכות יחסים חברתיות, הדוקות, עם האנשים הקרובים אלינו, בני משפחה, חברים, וכולי, בסדר? אז המערכת ההורמונלית, שוב פעם, מערכת גופנית, משפיעה על המוח בדרכים מאוד משמעותיות, ודרך אגב, אנחנו יודעים היום שבהרבה מחלות פסיכיאטריות, יש בעיות הורמונליות, ויכול להיות שהבעיה בכלל לא מתחילה במוח, אלא היא מתחילה בבעיות הורמונליות. אז זאת מערכת אחת שאני אציין בקצרה. המערכת השנייה שכבר קצת הזכרתי אותה, מערכת החיסון, מערכת מאוד חשובה, התפקיד העיקרי שלה זה לעזור לנו להתמודד עם כל מיני טפילים, חיידקים, וירוסים, מזיקים, שלא נדע שמנסים לחדור לגוף שלנו, והיא בעצם שומרת עלינו בריאים. אבל מסתבר שמערכת החיסון מדברת עם המוח באופן ישיר. אני מזכירה לכם שראינו ממש את כלי הלימפה, כן? צינורות ייעודיים של מערכת החיסון שנכנסים לתוך המוח, ומסתבר שמערכת החיסון כשהיא מופעלת, היא משפיעה עלינו לא רק ברמה הגופנית, היא משפיעה עלינו גם ברמה המוחית, היא מעורבת בתהליכים של התפתחות המוח אצל עוברים, למשל, מערכת מאוד מאוד חשובה, וגם פה היום אנחנו מבינים שהרבה מהמחלות הפסיכיאטריות שאנחנו מתמודדים איתן, זה מחלות שיושבות על איזשהו דיבור לא תקין בין מערכת החיסון לבין המוח, למשל בדיכאון זה מאוד בולט, בסכיזופרניה זה מאוד בולט, והיום ממש חוקרים את מערכת החיסון, כמערכת שקשורה לבעיות פסיכיאטריות, כן, מה שאנחנו קוראים, פעם היינו קוראים לזה בעיות נפשיות. המערכת השלישית, שנמצאת באינטראקציה ישירה עם הגוף, היא בעצם המערכת שיודעים עליה הכי פחות, כי התחילו לחקור אותה בהקשר המוחי רק לפני בערך 10 שנים, אולי אפילו קצת פחות, וזאת בעצם אוכלוסיית חיידקי המעיים, שקוראים לה לפעמים המיקרוביוטה, שיושבת אצלנו בתוך הגוף. בשנים האחרונות מדברים עליהם המון בהקשרים בריאותיים, וכל מיני מחקרים מראים לנו שעד כמה שזה נשמע מוזר ולא סביר, באיזשהו אופן שאנחנו עוד לא יודעים בדיוק איך, חיידקי המעיים שיושבים אצלנו בתוך הבטן, מצליחים לתקשר עם המוח, ולהשפיע על תפקוד קוגניטיבי ועל תפקוד רגשי. כמו שאמרתי, זה תחום מחקרי יחסית חדש, 10 שנים... במונחים מדעיים זה ממש ממש לא הרבה זמן, אז אנחנו עוד לא בדיוק מבינים איך זה עובד, אבל אנחנו בהחלט יודעים שיש פה איזשהו קשר מאוד משמעותי, ואם תחשבו על זה, חיידקי המעיים שלנו למשל מושפעים מהמזון שאנחנו אוכלים. תחשבו שמה שאתם אוכלים משפיע עליכם לא רק עלינו, על כולנו, לא רק ברמת הגוף, אלא הוא גם יכול להשפיע על איך שהמוח מתפקד, למשל דרך השפעה על אוכלוסיית חיידקי המעיים, תחום מרתק.
עכשיו, אני עוברת על המערכות האלה יחסית בקצרה, כי כל אחת מהמערכות האלה אני יכולה לתת לכם עליה קורס שלם. אני רוצה אבל לעבור לעוד שני היבטים גופניים, עוד שתי מערכות גופניות שמקבלות קצת פחות תשומת לב, ואני דווקא רוצה לשים עליהם את הדגש, כי הן מאוד מאוד מחוברות לפסיכולוגיה שלנו ולחוויה שלנו כבני אדם. גם אלה חשובות, אבל אלה מדברים עליהם הרבה. אני רוצה אולי לחשוף אתכם לשני תחומים שאתם פחות מכירים, פחות שמעתם עליהם, חלקכם לפחות. הדבר הראשון זה קצת החשיבות של הקשר בין הפעילות של השרירים שלנו למוח, ואני מדברת פה בראש ובראשונה על פעילות גופנית ותנועה, ועל דבר נוסף שנקרא פרופריוספציה. פרופריוספציה זה מילה שרוב האנשים לא מכירים. פרופריוספציה זה בעצם מידע חושי שהמוח שלנו מקבל מהשרירים. ואני תכף אסביר את זה קצת יותר לעומק, בסדר? זה דבר שאני קצת יותר רוצה להתעמק בו. והדבר השני שאני רוצה לדבר עליו, זה תחום שלם שגם בשנים האחרונות ממש ככה מתפתח ולוהט בחקר המוח, כולם מדברים על זה עכשיו, וזה התחום של אינטרוספציה, שזה גם כן מילה שלא הרבה אנשים מכירים. אינטרוספציה זה בעצם המידע החושי שנכנס לתוך המוח מהאיברים הפנימיים, מהריאות, מהקיבה, מהמעיים, מהלב, משלפוחית השתן, השפעה הורמונלית וכולי, אוקיי? אז אני רוצה קצת יותר להרחיב על שני התחומים האלה, ולהראות לכם איך הפרופריוספציה שלנו, המידע שמגיע למוח מהשרירים, והמידע שמגיע למוח מהאיברים הפנימיים, יכול להשפיע בתחום הרגשי ובתחום החברתי. אז זה בעצם יהיה המוקד שלנו. אז אנחנו מתחילים עם פעילות גופנית ותנועה, ואחרי זה עוברים לדבר קצת על פרופריוספציה, ואז אני גם קצת אסביר למה הכוונה במילה המוזרה הזאת. ואני רוצה להתחיל עם פעילות גופנית. אני הולכת להגיד משהו מאוד בומבסטי, שאני חושבת שאין דבר יותר חשוב, לא, אני מגזימה קצת, אבל אחד הדברים הכי חשובים לבריאות של המוח והתודעה שלנו, זה תנועה ופעילות גופנית. ויש כבר באמת כמויות אדירות של מחקרים שמראות שסוגים שונים של פעילות גופנית, אני רק אגיד, רוב המחקרים מסתכלים על פעילות אירובית, כמו הליכה, ריצה, שחייה, רכיבה על אופניים, זומבה, כל הדברים האלה. אז יש כבר המון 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 מחקרים שמראים שאחד הגורמים הכי חשובים לשמירה על בריאות של המוח והתודעה, זה עיסוק שגרתי בתנועה ופעילות גופנית. מהרבה מאוד סיבות ודרך הרבה מאוד מנגנונים שאני תכף אראה לכם אחד מהם. ואני רוצה לתאר לכם בהקשר הזה כדי שתשתכנעו, מחקר שנעשה לפני כמה שנים ורצה לבדוק האם פעילות גופנית, תוכנית יזומה של פעילות גופנית לאנשים שעברו את גיל 65, יכולה לשמר את המוח שלהם ולשפר את יכולות הזיכרון. כי אנחנו יודעים שיש קשר בין פעילות גופנית לתפקוד קוגנטיבי, בסדר? אנשים שעוסקים בפעילות גופנית על בסיס קבוע, בדרך כלל הקשב שלהם יותר טוב, יותר קל להם להתרכז, יותר קל להם ללמוד, יותר קל להם לזכור וכולי. ומה שעשו במחקר הזה, זה לקחת בעצם קבוצה של אנשים, כמו שאמרתי, אנשים בריאים שעברו את גיל 65, וחילקו אותם לשתי קבוצות, והכניסו אותם לתוכנית של שנה. קבוצה אחת עשתה במשך שנה תוכנית של פעילות אירובית, היה להם מדריך כושר, ושלוש פעמים בשבוע עשו להם פעילות אירובית מתונה, חשוב לי להגיד, בסדר? זה פעילות אירובית שהיא הגיונית לבן אדם סביר, אז משהו כמו שלוש או ארבע פעמים בשבוע, כל פעם 45 דקות, פעילות מתונה על פני שנה. הקבוצה השנייה הייתה קבוצת ביקורת, שעשתה בעצם תוכנית של שנה של גמישות ומתיחות, שזה גם סוג של פעילות גופנית, אבל אין בה את בעצם את המרכיב האירובי. ולפני תחילת התוכנית, בסוף התוכנית, ושוב פעם כמה חודשים לאחר מכן, עשו לאנשים סריקה מוחית באמצעות מכשיר שנקרא MRI, שמראה לי את מבנה המוח, והסתכלו ספציפית על מבנה שנקרא היפוקמפוס.
היפוקמפוס זה בעצם האזור במוח שבלעדיו אנחנו לא יכולים לייצר סוגים מסוימים של זיכרון. כשאנחנו לומדים משהו חדש, מי שאחראי לזה שאני אזכור את הידע הזה ואני אוכל לחזור אליו אחר כך כזיכרון, זה בעצם ההיפוקמפוס. ויש הרבה עניין היום סביב ההיפוקמפוס בהקשר לאנשים מבוגרים, כי ההיפוקמפוס זה המקום הראשון שנפגע במוח כשאנשים מפתחים אלצהיימר. ולכן כל התערבות שתוכל לשמר את הבריאות של ההיפוקמפוס, היא בעצם תהיה התערבות שתוכל להוריד את הסיכון לפתח אלצהיימר, אז הדבר הזה הוא חשוב. ואני אראה לכם את התוצאות, בראש ובראשונה מה התקבל בסריקה המוחית. אז אמרתי לכם, סרקו אותם 3 פעמים, בתחילת התוכנית, חצי שנה אחרי שהתוכנית הסתיימה, שנה אחרי שהתוכנית הסתיימה, זה היה מחקר ארוך, ורצו לראות את הגודל של ההיפוקמפוס. אתם רואים פה את ההיפוקמפוס, זה 2 הנקודות הצהובות האלה. הסיבה שיש פה 2 גרפים, זה בגלל שיש לנו בעצם במוח 2 היפוקמפוסים, אחד בצד שמאל ואחד בצד ימין. הקו הכחול זה הגודל של ההיפוקמפוס של הקבוצה שעשתה את האימון האירובי, והקו האדום זה הגודל של ההיפוקמפוס של הקבוצה שעשתה את האימון של המתיחות והגמישות, ואפשר לראות פה בצורה מאוד יפה, שאנשים שעשו ספורט אירובי במשך התוכנית הזאת, הנפח של ההיפוקמפוס שלהם הלך וגדל, בעוד שאנשים שעשו את התוכנית של הגמישות והמתיחות, אנחנו רואים את הנפח של ההיפוקמפוס יורד, שזה תהליך טבעי של הזדקנות המוח. ככל שהמוח שלנו מזדקן, האזורים בו הולכים וקטנים, ושוב פעם, השאיפה שלנו שהתהליך הזה של הירידה בנפח המוח הוא יהיה איטי כמה שאפשר, ופה אנחנו ממש רואים שהפעילות הגופנית, לא רק שהיא עצרה את הירידה בנפח של ההיפוקמפוס, היא אפילו עזרה לו לגדול מחדש. אני אגיד שזה באמת אחד האזורים במוח שיכולים לגדול, כי ההיפוקמפוס למשל יכול לייצר תאי מוח חדשים. אחד האזורים היחידים במוח האנושי שיכול לייצר נוירונים חדשים זה ההיפוקמפוס, וזה אחד האפקטים של פעילות גופנית אירובית. ואני אראה לכם עוד גרף אחד, וזה יהיה הגרף האחרון בהרצאה, כי אני יודעת שגרפים זה לא דבר שכל כך כיף להסתכל עליו, אבל אני אראה לכם עוד כמה תוצאות מעניינות מהמחקר הזה. אנחנו רואים פה בעצם קשרים בין כל מיני גורמים שנבדקו. אז פה למעלה אנחנו בעצם רואים שככל שאנשים במחקר היו יותר בכושר, כלומר ככל שהתוכנית של הכושר הייתה יותר יעילה, ככה ההיפוקמפוס שלהם היה יותר גדול. מה שאנחנו רואים בגרף האמצעי זה קשר בין חומר שנקרא BDNF, שכתבתי לכם. BDNF, חומר מאוד חשוב למוח, זה בעצם חלבון שהמוח שלנו מפריש, והחלבון הזה מאוד חשוב לבריאות מוחית, והפלא ופלא, הרמות של החלבון הזה עולות כשאנחנו עושים פעילות גופנית אירובית. אז אנחנו רואים שאצל אנשים, ככל שהיה להם יותר מהחלבון הזה, ככה ההיפוקמפוס היה יותר גדול, אוקיי? שוב פעם, יש פה איזשהו קשר של הספורט האירובי לבריאות המוח. והדבר האחרון זה זיכרון, כי אמרנו שאנחנו רוצים לראות האם המחקר הזה גם יש לו איזושהי השפעה ברמת ההתנהגות. אם ההיפוקמפוס גדל, אבל אין איזה שום אפקט ברמה ההתנהגותית, זה לא כזה מעניין, אז מה שעשו במחקר הזה זה גם לעשות לאנשים כל מיני מבדקי זיכרון, מבחני זיכרון, והראו שככל שההיפוקמפוס היה יותר גדול, ככה הציונים במבחני הזיכרון הלכו ועלו, ושוב פעם זה מאוד הגיוני, כי אמרנו שההיפוקמפוס בעצם האזור העיקרי שעוזר לנו לייצר זיכרונות, ואנחנו רואים שאנחנו מקבלים פה אפקטים מאוד מאוד יפים מתוכנית של פעילות גופנית, שכמו שאמרתי, בסך הכל לחלוטין סבירה, כן? לבקש מאנשים לעשות 3 או 4 פעמים בשבוע ספורט, 45 דקות, זה לא בשמיים, רוב האנשים יכולים לפנות לזה את הזמן, ובאמת שהאפקטים פה הם מאוד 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 משמעותיים. ובסוף אנחנו, כשנגיע לסיכום, אנחנו נראה איך העולם המודרני קצת מפריע לנו לתת למוח את הפעילות הגופנית ואת התנועה שהוא צריך. בסדר? אז זה קצת הנושא של ספורט. אז אני באמת אומרת, אם יש פה אנשים שעושים פעילות גופנית על בסיס קבוע, זה מצוין. אני מאוד ממליצה לשלב רכיב של ספורט אירובי כלשהו. ומי שלא עושה ספורט בכלל, אז אני מקווה שעכשיו נתתי לכם קצת מוטיבציה להתחיל. אוקיי, הדבר השני שרציתי לדבר עליו בהקשר של השרירים, זה הדבר המצחיק הזה שנקרא פרופריוספציה. כשאנחנו אומרים פרופריוספציה, אנחנו בעצם מתכוונים למידע, מידע חושי, שהמוח שלנו מקבל מהשרירים, מהגידים
ומהמפרקים, והמידע הזה בעצם עוזר למוח במובן מסוים לדעת מה הגוף עושה ברגע נתון. כן? כי הרי המוח בסופו של דבר אמור להפעיל את השרירים ולאפשר לי לבצע תנועות רצוניות בצורה יעילה וחלקה ומתואמת, ובשביל זה המוח צריך כל הזמן לדעת איפה הגוף שלי נמצא, מה השרירים שלי עושים. ואחת הדרכים של המוח לדעת מה השרירים שלי עושים, זה לקבל ממש מידע חושי, כמו שאמרתי, משרירים, מגידים, ממפרקים, זה הפרופריוספציה. עכשיו אני אעשה לכם אפילו תרגיל קטן, אני מזמינה אתכם ממש ל-20 שניות לעצום את העיניים, בסדר, שבו רגע, תעצמו את העיניים 20 שניות, ותנסו להרגיש את הגוף שלכם, בסדר? ממש תנסו להרגיש את המנח של הגוף בכיסא, תנסו להרגיש את הזרועות שלכם, את הרגליים שלכם, את הפנים. אתם מוזמנים לפתוח עיניים, זה ממש תרגיל קצרצר בפרופריוספציה. ובעצם היכולת שלנו להרגיש את הגוף, גם כשהעיניים עצומות, אני בטוחה שאף אחד פה כשהוא עצם את העיניים, לא הרגיש שפתאום הגוף שלו נעלם כי הוא לא רואה אותו. כולכם הרגשתם שהגוף שלכם עדיין פה, יושב, הרגשתם את השרירים וכולי, רק בגלל שהפניתי את הקשב שלכם לדבר הזה, וזה בעצם הפרופריוספציה, בסדר? דרך אגב, אני אגיד, הפרופריוספציה היא חלק חשוב מתפיסת העצמי שלנו. היכולת שלי לדעת שאני זאת אני, שיש לי גוף, ושהגוף שלי הוא שלי, והוא נפרד מהעולם, ואני שולטת בגוף שלי באופן רצוני, ואף אחד לא מפעיל אותי כמו מין מובל חוט, כל החלק הזה של תחושת העצמי, שהוא חלק מאוד מאוד חשוב, נוצר הרבה בזכות הפרופריוספציה. כי המוח שלי כל הזמן מקבל מידע מהשרירים שאומרים לו, אנחנו פה, אנחנו עושים כך, אנחנו עושים כך. אז עכשיו אני מקווה שהבנו מה זה פרופריוספציה. אני רוצה לדבר על פרופריוספציה בהקשר החברתי, ולהראות לכם שבעצם בזכות אותו מידע שמגיע למוח מהשרירים, אנחנו נתמקד בשרירי הפנים, אנחנו מסוגלים להבין אנשים אחרים. והדבר הזה יושב תחת כותרת שנקראת תיאוריות סימולציה. תיאוריות סימולציה זה משפחה של תיאוריות בפסיכולוגיה, ומה שהתיאוריות האלה בעצם אומרות זה את הדבר הבא. על מנת שאני אוכל להבין אנשים אחרים. עכשיו, מה זה אומר להבין אנשים אחרים? אני יושבת עם חברה שלי בבית קפה, היא עושה איזשהו פרצוף, אני מסתכלת על הפרצוף שלה, ומהבעת הפנים שלה, אני מבינה מה היא מרגישה. אני מבינה האם היא עצובה, האם היא כועסת, האם היא שמחה, האם היא משועממת וכולי, אוקיי? היכולת הזאת היא יכולת מאוד מאוד חשובה, כי בלעדיה העולם החברתי יהיה מאוד מאוד קשה לניווט. אם אנחנו לא נצליח להבין מה אנשים אחרים מרגישים מלקרוא את הבעות הפנים שלהם, אנחנו נהיה אבודים. פותחת כוכבית קטנה, למשל אנשים שנמצאים על הרצף האוטיסטי, זה אחד הקשיים שלהם, נורא נורא קשה להם לקרוא הבעות פנים ולהבין מה המשמעות, ועבורם באמת העולם החברתי הוא סוג של בלגן. נורא נורא קשה להם להבין אנשים כי הם לא מסוגלים לפענח את המידע הזה שאנחנו בעצם קולטים אותו באופן אוטומטי, אנחנו עושים את זה כמעט מלידה ולא צריך כל כך ללמד אותנו. ומה שאומרות בעצם תיאוריות הסימולציה, זה שאנחנו מסוגלים להבין הבעת רגשות ומצב רגשי של אנשים אחרים, כי כשאנחנו מסתכלים על מישהו באיזשהו מצב רגשי, אנחנו באופן אוטומטי ובלתי מודע מחכים אותו. זאת אומרת, אם אני הולכת ברחוב ובא מולי מישהו ומחייך, אני באופן אוטומטי לחלוטין גם כן יחייך. אם אני יושבת עם החברה שלי בבית קפה והיא עצובה כי קרה לה משהו רע, אני מבינה שהיא עצובה, כי כשהיא עושה הבעת פנים של עצב, אני מחכה אותה. עכשיו, יש הרבה מחקרים שמראים שהדבר הזה נכון ברמה ההתנהגותית. אם לוקחים אנשים ומושיבים אותם מול מחשב ומקליטים את הפעילות של שרירי הפנים שלהם ומראים להם תמונות של פרצופים, רואים ששוב פעם באופן אוטומטי ובלתי מודע הם מחקים את הפרצוף שמולם. הם רואים פרצוף שמח, הם עושים פרצוף שמח. הם רואים פרצוף עצוב, הם עושים פנים עצובות. וגם ברמת המוח, אנחנו יודעים שכשאני מסתכלת על מישהו שמח, המוח שלי מתחיל לייצר פעילות חשמלית, כאילו שאני בעצמי הייתי שמחה. ומה שאני בעצם אומרת זה שאחת הדרכים הכי טובות והכי יעילות בשבילנו להבין אנשים אחרים,
זה לייצר בתוך, בגוף שלנו ובמוח שלנו את המצב שלהם, וככה אנחנו בעצם מצליחים להיכנס אליהם לראש. ויש הרבה מחקרים שמראים שאם היכולת הזאת נפגעת, אם יש לי איזושהי בעיה לחכות אנשים, כן? אז אני הופכת להיות הרבה פחות טובה בלהבין מה אנשים אחרים מרגישים. היכולות החברתיות שלי ממש נפגעות. עכשיו, למה זה קשור לפרופריוספציה? כי מה בעצם קורה כשאנחנו עושים חיקוי? כשאנחנו עושים חיקוי, תחשבו שאם אני רואה עכשיו מישהו מחייך ואני מחייכת, השרירים בפנים שלי עובדים, וברגע שהם עובדים, המוח מקבל את המידע הזה. זה מידע של פרופריוספציה. שרירים מאותתים למוח, עכשיו התכווצנו והפה עולה למעלה, והמוח, אני מתארת את זה קצת בפשטנות, המוח אומר, רגע, מה קורה פה? מה השרירים עושים? השרירים עושים חיוך? אוקיי, זה אומר שזה שמח. או השרירים עושים פרצוף כועס, הגבות מתכווצות, ואז השרירים של הגבות שולחים איתותים למוח, זה מצב כועס, אוקיי? עכשיו, אני רוצה לספר לכם בקצרה על מחקר משנת 2016, שראה את זה בדרך יפה, להשתמש בחולי פרקינסון. למה חולי פרקינסון? אני אגיד מילה, אני מניחה שכולכם יודעים מה זה, אבל ליתר ביטחון, פרקינסון, שוב, המחלה שבעיקר מאפיינת אנשים אחרי גיל 65 או 70, ומחלה שהסימפטום העיקרי שלה זה חוסר יכולת להפעיל שרירים, בגלל איזושהי פגיעה במוח. יש איזושהי פגיעה מוחית, איזשהו אזור במוח שאמור לעזור לו לנהל את השרירים נפגע, ואז התפקוד המוטורי הולך ויורד, אנשים מאבדים שליטה בתנועות שלהם, ובסופו של דבר הופכים להיות מאוד נוקשים, קשה להם לזוז, ובשלבים האחרונים של המחלה הם בדרך כלל סיעודיים לחלוטין, או שהם בכיסא גלגלים, או מרותקים למיטה, ולצערנו זו מחלה שנכון להיום אין לה, אי אפשר לרפא אותה. יש כל מיני טיפולים, אפשר קצת להעט אותה, אבל היא לא ניתנת לריפוי. מה שהרבה אנשים לא יודעים, זה שפרקינסון זה לא רק מחלה שפוגעת ביכולת להפעיל שרירים, פרקינסון זה גם מחלה שיש בה הרבה מאוד פגיעה ביכולות הרגשיות, וגם פגיעה ביכולות החברתיות. אנשים עם פרקינסון, בשלבים מסוימים של המחלה, היכולות החברתיות שלהם יורדות, האינטראקציות החברתיות, היכולת להבין אנשים אחרים וכו'. ומה שהחוקרים בשנת 2016 רצו להראות, זה שחלק מהבעיה בהבנה החברתית, חלק מהסיבה שחולי פרקינסון קשה להם להבין רגשות אצל אנשים אחרים, זה בגלל שקשה להם לשלוט בשרירי הפנים, שרירי הפנים נהיים קפואים, וקשה להם בעצם לחכות אנשים אחרים. ולפי תיאוריית הסימולציה, שהרגע דיברנו עליה, אם אני לא מצליחה לחכות אנשים אחרים, קשה לי יותר להבין מה הם מרגישים. אז מה שהם עשו, הם הביאו באמת קבוצה של אנשים חולי פרקינסון, הם עוד לא היו כמובן סיעודיים, אבל כבר המחלה פגעה ביכולת שלהם להפעיל את שרירי הפנים, והם השוו אותם לקבוצת ביקורת של אנשים בני אותו גיל, עם אותם מאפיינים, אבל שלא היו חולים בפרקינסון, ונתנו להם בעצם מטלה שבה מראים להם פרצוף, כמו מין סרט וידאו קצר כזה, והפרצוף הולך ומשתנה, הוא מתחיל מהבעת פנים ניטרלית, ולאט לאט לאט הבעת פנים משתנה, ובסוף היא נהיית איזושהי הבעת פנים רגשית, והם היו צריכים לזהות את הרגש, להגיד זה שמח, זה כועס, זה עצוב וכו'. ותוך כדי זה שהם מבצעים את המטלה, מקליטים את הפעילות של שרירי הפנים שלהם, בשביל לראות עד כמה הם בעצם מחכים את הפרצוף שהם רואים. ומה שהמחקר הזה הראה, זה שאכן בהשוואה לקבוצת הביקורת, חולי הפרקינסון מאוד התקשו במטלה. היה להם קשה לזהות את הבעת הפנים הרגשית, היו להם הרבה טעויות, הם עשו את זה הרבה יותר לאט, ובמקביל גם כמעט ולא הייתה להם פעילות של שרירי הפנים. ושוב פעם, בהתאם לתיאוריית הסימולציה, זה יכול להיות איזשהו הסבר. אם אני לא מסוגל לחכות את הפרצוף שאני רואה, קשה לי יותר להבין. דבר מעניין, הרגש היחיד במחקר הזה שהם הצליחו לזהות כמו קבוצת הביקורת, היה כעס. לא הייתה להם בעיה בלזהות כעס. ומה שמעניין זה שגם מבחינת חיקוי, כעס היה בעצם הפרצוף היחיד שהם הצליחו איכשהו לחכות. וזה עוד יותר מחזק פה את התוצאות, כי זה מראה לנו שמה שאני, אם אני כן מצליח לחכות, ההבנה שלי היא בעצם יותר טובה, וזה באמת היה ככה מחקר מעניין. אני אגיד לכם קוריוז קטן, יצא לפני כמה שנים מחקר בודד, אז אני לא בונה עליו תיאוריות, אבל בכל זאת מחקר משעשע,
שעשה משהו דומה עם אנשים אחרי שהזריקו להם בוטוקס לפנים. בוטוקס זה החומר הזה שמזריקים אותו לצרכים, גם לצרכים קוסמטיים, כדי להעלים קמטים. ומה שבוטוקס בפועל עושה, בוטוקס זה מין סוג של רעלן שמשתק את שרירי הפנים, וברגע שהשרירים משותקים, אז הקמטים נהיים חלקים, אבל גם הפרצוף נהיה כפור. וכשלקחו אנשים אחרי טיפול בוטוקס ונתנו להם מטלה דומה לזהות רגשות, הם היו הרבה פחות טובים לעומת קבוצת ביקורת בלי בוטוקס, וזה שוב פעם מתחבר לזה שכשהפרצוף שלי כפור ואני לא יכול לעשות חיקוי, יכולת הסימולציה שלי בעצם נפגעת. בסדר? אז הדבר הזה הוא חשוב וגם מאוד מאוד מעניין. אז זה קצת על הנושא של פרופריוספציה. אני רק אגיד שברמה המוחית, בשנים האחרונות זיהו כל מיני מערכות שיודעות לקבל את המידע הזה של הפרופריוספציה ולייצר ממנו איזושהי הבנה חברתית, ואחת המערכות המפורסמות ביותר, יכול להיות ששמעתם, זה מערכת של נוירונים שנקראים נוירוני מראה. אלה נוירונים שהתגלו בתחילת שנות ה-90 במעבדה באיטליה, אצל החוקר הזה שאתם רואים פה, ג'קומו ריזולטי, והוא בעצם חקר את הפעילות של נוירונים במוח של קופים, הוא השתיל להם אלקטרודות לתוך המוח, ובדק את הפעילות החשמלית כשהם מבצעים איזושהי מטלה מוטורית. וכל פעם שהם היו מצליחים במטלה, הוא היה שם צימוק, והקוף היה לוקח את הצימוק ואוכל אותו, זה בעצם היה הפרס שלהם. ובאיזשהו יום, אחד החוקרים היה רעב, והוא עמד ליד הקוף, והוא לקח את הצימוק והוא הכניס אותו לפה, וברגע שהקוף ראה את החוקר לוקח את הצימוק ומכניס אותו לפה, הנוירונים במוח שלו התחילו לעבוד, כאילו שהוא בעצמו הושיט את היד, לקח את הצימוק והכניס אותו לפה. ובהתחלה, החוקרים היו בטוחים שיש פה איזושהי תקלה של המכשירים, אז הם חזרו על הדבר הזה כמה פעמים, והם ראו שהתופעה הזאת חוזרת, והם הבינו שהם גילו פה איזושהי מערכת של נוירונים, שהם הבסיס לחיקוי, זה נוירונים שעובדים, כשאני רואה מישהו עושה איזושהי פעולה, וכשאני עושה את הפעולה הזאת עצמי. ולכן הם קיבלו את השם נוירוני מראה, כי הם כאילו מהדהדים את הפעולות של האחר בתוך המוח שלי, ואם תחשבו על חיקוי, אז זה בעצם מה שקורה, כן? כשאני מסתכלת על מישהו אחר עושה פרצוף, ואני עושה את הפרצוף, אני מחכה. התיאוריה היא שנוירוני המראה אצלי במוח מופעלים, ודרך אותם נוירוני מראה אני מצליחה להבין מה עובר בראש של מי שנמצא מולי. וגם פה הזכרתי קודם את הנושא של הרצף האוטיסטי, וגם שאלו על אספרגר. אספרגר זה פשוט איזושהי נקודה על הרצף האוטיסטי. אז גם פה יש כל מיני עדויות לזה שמערכת נוירוני המראה אצל אנשים שנמצאים על הרצף האוטיסטי, כנראה עובדים בצורה שונה, עובדים פחות מאשר אנשים שהם לא על הרצף האוטיסטי, וגם פה זה יכול להסביר את הקשיים החברתיים. אוקיי, אז עד כאן פרופריוספציה. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על הדבר השני, על המילה השנייה ששוברת לנו את השיניים, וזה אינטרוספציה. אני מבקשת רגע את סליחתכם, החתולה שלי רוצה להיכנס, אני צריכה שנייה לפתוח לה את החלון. בסדר? אתם לא רואים אותה, היא פשוט יושבת פה ורוצה לבוא לשמוע גם. זה, נכנסה. אז הנושא השני שאני אדבר עליו בקצרה זה הנושא של אינטרוספציה, שזה בעצם אמרתי מידע חושי שמגיע מהאיברים הפנימיים. אז אם פרופריוספציה זה מידע חושי שמגיע מהשרירים, אינטרוספציה, מידע חושי שמגיע מכל מה שהולך לנו בתוך הגוף, וזה מה שמאפשר לנו למשל לדעת שאנחנו צריכים ללכת לשירותים, כי לוחץ לנו בשלפוחית. זה מה שמאפשר לנו לדעת שאכלנו מספיק, כי לוחץ בקיבה. למשל, כשאנחנו רצים, או כשאנחנו בלחץ, אנחנו מתחילים ככה להתנשם, אז אנחנו מרגישים את הריאות. כל הדברים החשובים האלה, זה נקרא אינטרוספציה. זה כמובן חשוב, כי זה מאפשר למוח לדעת מה קורה בסביבה הפנימית של הגוף, כדי לבסט אותה. אבל אני רוצה לחבר את זה קצת, לנושא של רגשות. אז יש פה כמה שאלות שכתבתי, אוקיי? שהכנתי את ההרצאה. והשאלות האלה מתייחסות לרגשות שונים, כן? מה אני מרגישה כשאני שמחה? מה אני מרגישה כשאני עצובה, כועסת, מפחדת, מקנית? אם תחשבו על השאלות האלה רגע, אני חושבת שאתם תגיעו למסקנה שכשאנחנו חווים רגשות,
רגשות זה לא משהו שמרגישים אותו במוח. רגשות זה משהו שמרגישים אותו לחלוטין ברמה הגופנית. ולמה זה קורה? כי כשאנחנו מרגישים איזשהו רגש, כל אותם איברים פנימיים ששולחים למוח מידע אינטרוספטיבי, משנים את הפעילות שלהם. המוח מקבל את המידע הזה, אני מרגישה, אני יכולה להגיד, הבטן שלי מתכווצת, הלב שלי דופק, אני מרגישה מחנק בגרון, כן, כל התחושות האלה שאנחנו הרבה, או בטח הזה מתרחב, אם אני מרגישה שמחה או הקלה, כל התחושות הגופניות האלה עוזרות לי בעצם לתת שם לתופעה הזאת שנקראת רגש, עוזרות לי להבין האם עכשיו אני שמחה או כועסת או מפחדת או משועממת או מקנאת, ואני לא הייתי יכולה לעשות את זה בלי הגוף ובלי המידע האינטרוספטיבי, כן? אז אם תחשבו על זה, בלי תחושות הגוף האלה, לא היינו יודעים בכלל, היה לנו מאוד קשה לדעת מה אנחנו מרגישים. וסתם ככה לספר לכם על מחקר נחמד שיצא בשנת 2014 וממש עשה מיפוי נורא נורא יפה של איך נראים רגשות בגוף. אז לקחו הרבה מאוד אנשים, זה היה ניסוי גדול, אני חושב שזה היה 700 או 800 נבדקים, שזה המון, והושיבו אותם מול מסך, וחשפו אותם לכל מיני גירויים שהמטרה שלהם הייתה לעורר רגשות. אז הם ראו סרטי וידאו, הראו להם תמונות, ואפילו אמרו להם, פשוט תשבו ותחשבו על איך אתם מרגישים כשאתם כועסים או שמחים או עצובים, קצת מה שעשיתי לכם עכשיו. והייתה להם מין אפליקציה כזאת, עם מין צללית גוף, והם היו צריכים לסמן על הגוף, איפה, כשהם מרגישים רגש מסוים, איפה התחושה עולה ואיפה התחושה יורדת. ואז מתוך כל זה, החוקרים בעצם יצרו ממש מפות גוף של רגשות, שתכף אני אראה לכם. אז אנחנו נראה המון המון צלליות גוף, עם המון המון צבעים, והסולם הזה אומר לי איפה התחושה עולה ואיפה היא יורדת. אזורים שהם יותר כתומים אדומים, זה איפה שאנשים אמרו שיש תחושות חזקות, ואזורים שהם יותר ירוקים כחולים, זה איפה שאנשים אמרו שיש תחושות חלשות, והכל כמובן תחושות גוף, וככה בעצם החוקרים קיבלו מפה, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 14 מפות של 14 רגשות שונים, שעלו במדגם הזה, ואם מסתכלים על זה, זה נורא מעניין, כן, לראות איך אנשים, איפה אנשים מרגישים כל מיני רגשות, אתם יכולים להסתכל ולראות אם אתם מזדהים, יכול להיות שאתם תגידו, וואי, זה בדיוק מה שקורה אצלי בגוף, או יכול להיות שתגידו, ממש לא, אצלי זה אחר לגמרי, בכל זאת יש בינינו שונות, אבל סתם ככה, תסתכלו למשל על שמחה, כשאנשים מרגישים שמחה, הם חווים את זה כמשהו שממש מתפשט בכל הגוף, מהראש ועד כפות הרגליים. כשאנשים מרגישים עצובים, אז התחושה בידיים וברגליים יורדת, אבל יש משהו ככה בבית החזה ובגרון, כזה מין אולי תחושה של מחנק. תסתכלו למשל על כעס. כעס זה רגע שהוא מאוד מאפיין את החלק העליון של הגוף, את הידיים, כן? ויכול להיות שזה איזה מין דחף להרביץ למישהו. תסתכלו על בושה, בושה זה נורא מעניין, רואים פה צהוב נורא חזק בלחיים, זה בגלל שכשאנחנו מתביישים הרבה פעמים אנחנו מסמיקים, ואז נהיה לנו חם ואנחנו מרגישים את זה, אז זה ככה מאוד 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 מעניין, לראות באמת, המחשה מאוד טובה לעד כמה רגשות זה משהו גופני, ועד כמה אנחנו תלויים בסיגנלים מתוך הגוף, בשביל לזהות רגשות, ואני אגיד שכמובן אנחנו גם יכולים להשתמש בגוף, בשביל לבסט רגשות, כן? כי אם רגש זה בסופו של דבר חוויה שנוצרת בגוף, אם אני לומדת לעבוד עם תהליכים גופניים, למשל להשתמש בנשימות בשביל להירגע, אולי כחלק מתרגול מיינדפולנס, הרי שאני משתמשת בגוף שלי בשביל לשלוח למוח מידע אינטרוספטיבי שעוזר לי להירגע, כן? הנשימות העמוקות, זה שאני פותחת את בית החזה וכולי, זה מאותת למוח, עכשיו צריך להירגע, בסדר? אז הגוף הוא לא רק עוזר לי לדעת מה אני מרגישה, הוא כלי מאוד מאוד חשוב ביכולת שלי לבסט את הרגשות האלה, רק בשביל זה צריך רגע לעצור ולהקשיב למה שהגוף אומר לנו. כמו שאמרתי לכם, העולם המודרני לא כך תורם לזה, תכף נגיע לזה. דבר אחרון לגבי אינטרוספציה, דיברתי על אינטרוספציה בהקשר של הבנה של רגשות, מתוך זה שאני מקבלת תחושות גוף ומצבים רגשיים, אבל אינטרוספציה חשובה מאוד גם ליכולת שלנו להרגיש אמפתיה. אמפתיה זה בעצם לחוש את הכאב של האחר, כן, אפילו התיאור של אמפתיה הוא נורא נורא גופני, כן, לחוש את הכאב של האחר,
כשאני מסתכלת על מישהו שכואב לו, בין אם זה כאב גופני כי הוא נפצע, ובין אם זה כאב פסיכולוגי כי הוא סיפר לי עכשיו שקרה לו משהו רע, מופעלים אצלי במוח אזורים של כאב, כאילו שאני עצמי חווה את הכאב הזה. והיכולת שלי בעצם, שוב פעם, לייצר בתוך המוח שלי איזושהי סימולציה של כאב, היא עוזרת לי בעצם לעשות איזושהי הזדהות עם מישהו אחר. שוב פעם, זה לא משהו שאנחנו צריכים ללמוד, זה משהו מולד, אוטומטי, רואים אותו אצל ילדים מאוד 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 צעירים, וזה גם כן משהו שהוא מאוד מאוד ככה מבוסס בגוף. אז זה דבר מעניין, ושוב פעם, מחקר, גם נדמה לי שיצא ב-2016, שמראה עד כמה אמפתיה תלויה בגוף, מסתבר שכשאנשים משתמשים במשככי כאבים, זה פוגע ביכולת שלהם לחוש אמפתיה לנוכח כאב של אחרים, ושוב פעם, זה הגיוני. אם אמרנו שהיכולת שלי להרגיש אמפתיה זה להזדהות, או ממש להרגיש את הכאב של האחר, אם אני מכניסה לגוף שלי משהו שמוריד את היכולת שלי לחוש כאב, זה גם אמור להוריד את היכולת שלי להרגיש אמפתיה. במחקר הזה בדקו חומר משכך כאבים מאוד מאוד פופולרי, שנקרא אצטמינופן. זה, שוב, נמצא במשככי כאבים גדרים, כמו אקמול וכל החבר'ה האלה, ולקחו אנשים בריאים, נתנו להם אקמול לאורך איזה שבועיים, שלושה, ואחר כך הראו להם איזשהו סרט וידאו על מישהו שמרגיש כאב, ובהשוואה לקבוצת ביקורת, הדיווחים שלהם על כמה הם הרגישו אותו אמפתיה וכמה הזדהו עם הכאב שלו, היו הרבה יותר נמוכים. בסדר? אז שוב פעם, זה ככה מראה באמת עד כמה אנחנו זקוקים לגוף שלנו ולתחושות הגוף, בשביל הבנה חברתית של אנשים אחרים. רק אם אתם רוצים לדעת איפה במוח זה אינטרוספציה, או איזה אזור במוח אמור לקלוט את המידע הזה של האינטרוספציה ולעבוד איתו, אז זה אזור יחסית קטן, אבל מאוד חשוב, אזור שנקרא אינסולה, שזה ככה עמוק בתוך הקורטקס שלנו, וזה בעצם אזור שמקבל מידע אינטרוספטיבי מהגוף, ושולח אותו למוח לכל מיני אזורים, וגם יכול להחזיר את כל מיני פקודות מהמוח בחזרה לאיברים הפנימיים. בסדר? אז זה בעצם המנגנון המוחי שקשור לאינטרוספציה. אוקיי, אז מכל הדברים שדיברתי עליהם, בעצם יש פה איזושהי משמעות אחת מאוד מאוד פשוטה, ומי שהיה בהרצאות הקודמות שלי כבר דיברתי על זה בעבר, והיא שיש בעצם איזשהו קשר בלתי ניתן לניתוק בין המוח, לגוף, לתודעה, כן? זה ממש השילוש הקדוש, גוף בריא שווה מוח בריא, מוח בריא שווה תודעה בריאה, תודעה בריאה שווה גוף בריא, תודעה בריאה שווה מוח בריא, זה עובד לכל הכיוונים. ואני חושבת שבעולם המודרני, אנחנו קצת איבדנו את ההבנה של החשיבות של הקשר הזה, כי אנחנו בעצם חיים בתנאים שבהם הגוף שלנו קצת הולך לאיבוד. למה קצת הולך לאיבוד? כי אנחנו מבלים את רוב היום שלנו בישיבה, כי אנחנו לא זזים מספיק, כי רובנו לא עושים מספיק פעילות גופנית, וכי רובנו לא עוצרים מדי פעם בשביל להקשיב לגוף שלנו, אוקיי? להקשיב לו ברמה הכי קונקרטית של שנייה לעצור, לעצום רגע עיניים, לתת לאינטרוספציה ככה לבוא לקדמת הבמה, ולשים לב מה קורה לי עכשיו בגוף, האם הבטן שלי מקובצת, האם קשה לי לנשום, האם אני מרגיש מחנק בגרון, ומה הדבר הזה אומר? כי כמו שהראיתי לכם, הגוף שולח למוח מידע מאוד מאוד חשוב ליכולת שלנו להבין את עצמנו ואנשים אחרים, ואם אנחנו לא יודעים מדי פעם לעצור ולהקשיב לדבר הזה, אנחנו מאבדים את המידע הזה, והיום אפילו מדברים על זה ש-sitting is the new smoking, כן? הנזקים הבריאותיים של ישיבה ממושכת ושל חוסר פעילות גופנית, הם ממש שקולים לעישון, עישון כבד, גם ברמה הגופנית, אבל גם ברמת המוח. ולכן, אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך אנחנו, עם כל המגבלות של העולם המודרני, מצליחים להתחבר מחדש לגוף, ופה שתי אסטרטגיות שאני מציעה לכם, זה א', הנושא של תרגולי מדיטציה ומיינדפולנס. אם יש פה אנשים שמתרגלים, אז אתם בוודאי יודעים שתרגולי מדיטציה הם תרגולים מבוססי גוף. בהרבה מהתרגולים האלה אנחנו ממש יושבים, מפנים קשב פנימה, שואלים את עצמנו מה קורה איתי עכשיו, מה אני מרגיש בבטן, מה אני מרגיש בגרון, מה אני מרגיש בכפות הרגליים, כן, למשל התרגול של הסריקת גוף,
עוד כל מיני תרגולים אחרים, כל התרגולים האלה מלמדים אותנו להקשיב לגוף, מלמדים אותנו להיות יותר רגישים למידע העדין, אבל החשוב שהוא שולח לנו. אז זה בהחלט משהו שמאוד מאוד מתחבר לכל הדברים שאמרתי עכשיו. והדבר השני, זה לאמץ ספורט ותנועה על בסיס קבוע, ואני שוב פעם מזכירה לכם, לא צריך לרוץ מרתון, לא צריך ללכת לטפס על האברסט, 3-4 פעמים בשבוע, 45 דקות, משהו אירובי, למרות שגם דברים לא אירובים עושים טוב למוח, אבל חשוב שיש שם איזשהו רכיב אירובי, ובאמת, שני הדברים האלה, אם אנחנו מסגלים אותם לעצמנו כהרגלי חיים, זה יכול לעשות פלאים למוח, כמובן גם תזונה בריאה, זה גם כן חשוב, אבל בגלל שהתמקדנו באמת יותר בהיבט של האינטרוספציה והפרופריוספציה, אז רציתי ככה להציע לכם את שתי הטקטיקות האלה, ולזכור שהדברים האלה זה לא בונוס, בסדר? מדיטציה זה לא בונוס, ספורט ותנועה זה לא בונוס, זה הכרח, המוח שלנו ממש זקוק לדברים האלה, ואם הוא מקבל אותם, אז אנחנו עושים באמת, יכולים לעשות ניסים ונפלאות. ואני אגיד עוד משהו, ככה סתם אשתף אתכם בחוויות שלי כחוקרת מוח, אני נותנת המון הרצאות על המוח לקהל הרחב, והרבה פעמים בהרצאות אומרים לי, בואי תני לנו טיפים, באמת איך שומרים על המוח, קראתי באינטרנט על איזה גלולה חדשה שעושה פלאים, קראתי על איזה תוסף מזון שאפשר להזמין בגוגל ומשפר ועושה אנטי-אייג'ינג, שמעתי שאם יושבים בתאי חמצן, זה עושה דברים נפלאים למוח. ואז אני אומרת לאנשים, תראו, לפני שהם הולכים לחפש את כל הטיפולי קסם, שלא באמת קיימים, תחזרו לבייסיקס, תחזרו למקורות ותשאלו את עצמכם, האם אתם אוכלים בריא? האם אתם עושים ספורט ומקפידים לזוז? האם אתם מדי פעם עוצרים ומסתכלים פנימה ושואלים את עצמכם מה שלומי ומה המצב? אם אתם לא עושים את הדברים האלה, אז לפני שאתם הולכים ללכת בתאי חמצן, ללכת לשבת בתאי חמצן, ולפני שאתם קונים כל מיני גלולות מסתוריות מהאינטרנט, שלא באמת עובדות, בואו נתחיל בדברים האלה, שוב פעם, זה ממש דברים בסיסיים שצריך לתת עליהם את הדעת, כי באמת שהמוח, זה מה שהמוח צריך, אין מה לעשות, אין קיצורי דרך, זה מה שהמוח צריך, וזה מה שהוא צריך לקבל. זהו, אז כמו שהבטחתי, פה יש לכם את כל הדרכים שבהם תוכלו למצוא אותנו, בפייסבוק וביוטיוב, פשוט לחפש מרכז סגול למוח ותודעה, זה המייל שלי, אם מישהו רוצה לשלוח לי מייל, אחרי הרצאה, וזה האתר אינטרנט שלנו, sagolcenter.org.il, ששם יש מרכז ידע, ובמרכז הידע הזה אתם תמצאו הרבה מאוד חומרים, מאוד דומים לדברים שדיברנו עליהם היום. וזהו, אני אצא מהשיתוף מסך, ואני אסתכל, כן, פחות או יותר עמדתי בזמנים, כי התחלנו קצת באיחור, אז אני אסתכל בשאלות, אז שואלים אותי, אם אני יכולה קצת להסביר על תהליכים של ביו-פידבק ועל מחקרים חדשים בנושא. אז אני אגיד, קודם כל אני אסביר מה זה ביו-פידבק. אני אדבר על ביו-פידבק ועל נוירו-פידבק, בגלל שזה לא אותו דבר. אז ביו-פידבק זה בעצם שיטה שהיא לא חדשה, זו שיטה שקיימת כבר הרבה מאוד שנים, שבה מלמדים אנשים לשלוט בכל מיני תהליכים גופניים בגלל מצבים בריאותיים, כן? אז למשל, אנשים שיש להם לחץ דם גבוה, מלמדים אותם להוריד את לחץ הדם, כל מיני דברים כאלה, ועושים את זה בדרך כלל דרך תרגילי הרפייה, זאת אומרת, הבן אדם יושב, מחברים אותו למסך, ועל המסך הוא רואה את לחץ הדם שלו, והוא לומד לעשות, בין אם זה מדיטציה, הרפייה, דמיון מודרך, הוא רואה את לחץ הדם יורד, בגלל זה נקרא ביו-פידבק, הוא מקבל איזשהו פידבק, ואז הוא בעצם לומד לעשות את זה, זה לא כך פשוט, צריך להתאמן בזה הרבה, אבל זה אפשרי. ובשנים האחרונות התחיל תחום שנקרא נוירו-פידבק, שזה משהו דומה, אבל אתה מנסה לשלוט בפעילות המוח. אז אתה יושב מחובר למכשיר EEG, אתה רואה את התדרים של המוח שלך, ואתה מנסה באופן מכוון לייצר כל מיני תדרים שלמשל קשורים ליכולות קשב יותר טובות. אז היום בודקים נוירו-פידבק כטיפול נגד ADHD וכל מיני דברים כאלה. אז נוירו-פידבק זה פחות גוף, זה יותר מוח, אבל ביו-פידבק זה בהחלט איזשהו ניסיון להתחבר לתהליכים האינטרוספטיביים וללמוד לווסט אותם לטובת הבריאות, וזה בהחלט דברים שעובדים, ודברים שבאמת משתמשים בהם והם עובדים יפה.
שואלים אותי מה קורה אם אי אפשר לעשות פעילות אירובית, מה כן אפשר. אז אני אגיד ככה, אני חושבת שכל תנועה וכל פעילות גופנית היא טובה, אני התמקדתי בפעילות אירובית כי רוב המחקרים זה על פעילות אירובית, וכנראה שבאמת יש שם איזשהו אלמנט מאוד, מאוד טוב בשביל המוח, אבל בשנים האחרונות גם יוצאים מחקרים, אפילו על אימונים בחדר כושר, כן, אימוני כוח עם משקולות שעושים דברים טובים למוח, אימונים מעולם הפילאטיס, פלדנקרייז, טאי צ'י, יוגה, שזה בעצם, תחשבו, יוגה זה כאילו מקבלים מכל העולמות, כי זה שילוב של תנועה יחד עם מדיטציה, אז גם הדברים האלה הם טובים, למשל, שוב, אם תחשבו על יוגה וטאי צ'י, זה משהו שמאוד מאוד עוזר למודעות גופנית, כן? זה ממש ללמד אנשים להפנות קשב לגוף שלהם, לשים לב מה קורה, לדייק את התנועות, אז בהחלט, אתם יודעים, המון המון דברים שאפשר לעשות, ובעיקר למצוא דברים שאתם מצליחים להתחבר אליהם, וכיף לכם איתם, ואז יש יותר סיכוי שתתמידו, כי להכריח את עצמנו בכוח, זה לא תמיד עובד. אז באמת, למצוא משהו שמתאים לשגרת החיים שלכם, אבל לא לוותר, ודרך אגב, תנועה זה אפילו, אתם יודעים, פשוט לקום מהכיסא, לרדת כמה פעמים במדרגות, או לצאת לעשות סיבוב בגינה הציבורית, רק לא לשבת המון המון שעות ברצף, זה ממש לא בריא. אם יש לכם עוד שאלות? בסדר, זה גם שעה מאוחרת ואנחנו עייפים, ויום חמישי והסוף שבוע עוד רגע מגיע וכו'. אז שוב פעם, אני מודה לכם שבאתם לשמוע, זה לא מובן מאליו, תמיד נחמד ככה לפגוש אנשים שנותנים לי שעה שלמה לדבר על המוח. ועוד מבקשים את זה, כן? יש אנשים שאני עושה להם את זה בכוח גם בלי שהם רוצים. אז תודה רבה רבה, תודה שוב ליפעת, ותודה שוב למרחב של תודעה בריאה. וזהו, תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים, סוף שבוע נעים. תודה רבה לך, דוקטור נועל בלדה, על ההרצאה הנפלאה שלך. מקווים לראות אותך שוב.